בשנה הראשונה שהיינו רק חדשים בארץ, הייתה לנו קליטה, חצי שנה סדיר, זה בגלל המלחמה, ו9 חודשים מילואים. זאת אומרת, אני לא ראיתי אותו כמעט שנה. וגם כן אומרים, זה לא היה פשוט, אבל הייתה הרגשה שחייבים לנצח וזה יהיה בסדר. אבל עכשיו מה יהיה? מה היה? מה יהיה עכשיו? מה יהיה? ינצחו אותם. אני בטוחה. כי אתה יודע מה, אין לנו לאן ללכת. ומה היה אחר כך? ומה היה אחר כך? אנשים קצת התעוררו. כי סך הכל יכולים, הבינו שלא הכל יכולים משכורת גבוהה ואוטו יפה וכל מיני דברים כאלו חומרים. לפחות יכולים צריך להיות איזשהו נפש חי לכל אחד, וכל בן אדם צריך להיות עם בן אדם אחר ביחסים, לא רק בפלאפון ככה להסתכל, ביחסים ביניהם, וישתנה משהו. אני מאמינה. לטובה. לטובה? לטובה, כן. אמא. נו. אני אוהב אותך. אז מה עשית? צילמת אותי? כן. מה? צילמתי. שלום, שלום.